דרך אגב, בואם של בני ישראל לארץ ישראל זה גם נבואה קוראנית, אבל מותנית. בפרשת בני ישראל בקוראן, אלוהים אומר, وَقُلْنَا مِنْ بَعْدِهِ لِبَنِي إِسْرَائِيل اسْكُنُوا الْأَرْضَ وَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا. נביא אתכם מרחבי העולם, קיבוץ גלויות. זה פסוק קוראני, זה לפני 1400 שנה. אני אומר ליהודים, תשמעו חבר'ה, אלוהים עמד בהתחייבותו, השאלה היא האם אתם עומדים בהתחייבותכם כלפיו. מהי התחייבותכם כלפיו? סור מרע ועשה טוב ושכן לעולם, כי זרע רשעים נחרט וצדיקים ירשו ארץ וישכנו לעד עליה. אבל לא בכוח, רק באהבה, רק בנתינה. ואני מסיים בדבר שמאוד חשוב, שהקוראן מזכיר את הפסוק הזה. وقد كتبنا في الزبور, כבר already כתבנו בתהילים, أن الأرض, מי שיורש אותה, الأرض يرثها عبادي الصالحون, הצדיקים, מי שעושה טוב. ולפסוק הזה הוא נמצא בתהילים, פרק ל"ז, פסוקים כ"ז כ"ט, נכתב סור מרע ועשה טוב ושכן לעולם, כי אדוני אוהב משפט ולא יעזוב את חסידיו, לעולם נשמרו וזרע רשעים נחרט, צדיקים ירשו ארץ וישכנו לעד עליה. ולגבי זכויות הגר ציווה התנ"ך שאין לרדוף או להטריד אותו, אלא שהמדינה צריכה להיות מושתתת על בסיס שוויון אזרחי. איפה מחויבות, וזו גם מחויבות המפלגות, כל המפלגות, במיוחד הדתיות, לתורות אלו. נכתב בספר שמות, וגר לא תונה ולא תלחצנו, כי גרים הייתם בארץ מצרים. ובספר ויקרא, כי אזרח מכם יהיה לכם הגר אתכם ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים. ואומר, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה, אבן שלמה וצדק לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך, למען יאריכו. יאריכו, למען יאריכו, זה מותנה. ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נתן לך,